מה הדבר הכי חכם שיש לך להגיד עכשיו? שלא חשוב כמה גבוה עולים, תמיד יש עוד עלייה אחרי זה. ארי, מה יש לך להגיד על זה? שהדבר... זה אחד הדברים יותר טיפשים ששמעתי עד עכשיו. ולי יש להגיד שגם אם אתה חושב שזה הדבר הכי טיפשי ששמעת, תמיד יהיה בדבר טיפשי יותר אחרי זה. אני מאשר את האמירה הזאת, אני חושב שזו אמירה מאוד נכונה. איך העלייה עד עכשיו? אתה רוצה להסביר על המקום? כן. והכל באשמתי. אוקיי, ככה. זה מה שנקרא הר יואש. הוא מתצפת על ים המלח, כפי שאתם רואים. ים המלח. על מצרים מרחוק, וצפונה לכיוון הגולן. ארי, ים המלח זה לא שם. לא ים המלח, סליחה, ים סוף, נכון, טעות שלי. זה שאנחנו רואים את המצרים ואת הארץ של אילת, ושם אנחנו רואים חיילים שתוכנים. זה חלק מהשטח שחולק לעם ישראל ולאדום. זה קיבלו הסער לאדום כזה שחור בספרדים, דפקנו אותם, ואנחנו קיבלנו את זה. זה גם לא יותר מדי להיט, אבל זה עדיין משהו. חוץ מזה... מה זה את זה? אותה? את השטח הזה. חשבתי מה אתה יודע. זה לא אנחנו קיבלנו. זהו? לא, וכפי שאתה יכול לראות.